שאני שבורה. אני מנסה לתקן את עצמי בעזרת יצירה. פעם הידיים שלי ידעו לעשות הכל לבד, ומה שיצא היה מבפנים. היום אני לא זוכרת איך לצייר. אני לא יודעת לצלם בלי לחשוב. אני לא מצליחה לכתוב ברור. הכל מלא בלגן אחד גדול. ואני חייבת לעשות סדר כדי למצוא את הכלים מחדש. כאילו שזה לא קשה.